הדובר האחרון למושב הזה, איפה הוא? שם. הדובר האחרון למושב הזה הוא דוקטור יגאל ורדי, בוגר לימודי פסיכולוגיה קלינית ודוקטור לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, ויגאל הוא אומן, צייר וגרפולוג די ידוע בארץ, פרסם ספרים הגותיים רבים בתחומי פסיכולוגיה, אומנות ופילוסופיה. אזכיר רק שניים, האישיות הקולאז'ית שהופיעה בשנת 2013, ומדוע בודה טעה שהופיעה בשנת 2018, בשנה שעברה. הוסיף גם לרגב שלדעתי מבחינת היסודות הארגוניים, הכנס הזה לא היה מגיע לעולם, בגלל יגאל. יגאל היה מרכזי מאוד בארגון הדברים, ואני לפחות מודה לו מאוד על כך. ההרצאה של יגאל מכונה פוסט-מודרניזם ומה הלאה.